יש לו עוד שנה אחת, והוא מגיע ברוך השם ל-70. גיל נהדר. אז אילן, מזל טוב. אנחנו מאחלים לך שיהיה לך רק טוב, ורק אושר, ורק שמחה, ורק לחייך כל הזמן. אמן. תת לאילן החמוד, היום יום הולדת, היום. היום יום הולדת לאילן החמוד, חג לא שמח וזה לא קורח, היום יום הולדת לאילן החמוד, חג לא שמח וזה לא קורח. מזל טוב. הסשר מלדת היום. ‫אונטר פיליגריסה. ‫גזונד על שטארק ‫אונט וזלו. ‫זה זו סם נחס לנקינדה, ‫אונט פיל פרוידה, ‫אונט אלס גוטה. ‫הפי ברדי, דיר אילן. Happy birthday to you. Happy birthday, Elon. Daniel, ביחד. דודי אילן, מזל טוב, אוהבים אותך. שיהיה לך כיף. Happy birthday, Elon! Happy 70th birthday, Elon! Happy birthday! דוד אילן היקר, לכבוד יום ההולדת ה-70 שלך, אנחנו רוצים לאחל לך המון מזל טוב. בריאות, עושר, הצלחה, אהבה, ורק דברים טובים, שנמשיך לחגוג ביחד כל יום הולדת. אוהבים אותך. מזל טוב. עוד שנה. Happy birthday. Hi, watch Happy birthday, Emma. Happy birthday. אילן היקר, מזל טוב לרגל יום הולדתך, מאחלים לך רק בריאות ואושר, ואהבה מאיתנו. מזל טוב, אילן היקר, אוהבים אותך מלא בלונים ומלא מתנות. תמשיך להיות דוד מקסים. ובמשפחת. חד ברז, אוהבים אותך. מזל טוב. זה בא לי פעם בשנה. אחי הגדול כבר בן 70. מה את אומרת? אחי הקטן הוא רק בן 70. לאחי יש לב של זהב. באמת? ולאחי יש ידי זהב. יש לו גם זהב בין השיניים? לא, זה עוד לא. הוא הצעיר, הוא יכול לאכול. מה, סנדוויץ'? כן, הוא הסנדוויץ'. אז נרים כוס לכבוד המאורע. נכון. במקרה, הכינותי מראש שתי כוסיות ואנחנו נשתה לכבודו, לכבוד הסנדוויץ'. אילן, מזל טוב!
אילנוש. אילנוש, האחד והיחיד במינו בעולם. מזל טוב ליום הולדתך ה-70. יישאר צעיר בנפש כפי שאתה. אבו שקר, המון מזל טוב ליום הולדתך ה-70. עד 120, בריאות, עושר, אהבה והצלחה וכל הטוב שבעולם. אוהבים אותך, הגרוסים. Happy birthday!